המילים הכי חזקות בתפילה שלנו. אנא, אנא בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה, קבל רינה, עמך הסגבנו, תהרנו, תהרנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך, תתיר צרורה, קבל רינה, תמך סגבנו, תהרנו נורא. נגיבות אורשי איכותך, כבבא שומרם, ברכם תהרם, רחמי צדקתך. תמיד גומלם, חסין קדוש, חסין קדוש, ברוב טובך, נהל עדתך. יחיד גאה, לעמך פנה, דורש קדושתך. שבתנו קבל, ושמע זעקתנו, יודע, תעלומות. אנא, ריבונו של עולם, מה ביקשנו ממך בסך הכל? שתחזיר אותו הביתה בשלום? עשה למען שמך, עמך הסגווה, עשה למען גדולתך, תהרנו. והרי יודעים שכל המבקש על חברו נענה תחילה, ואנחנו כולנו כל שבוע בסך הכל ביקשנו למען בן אדם אחד. ביקשנו ממך, ריבונו של עולם, השב את גלעד שליט הביתה בשלום. אנא, אנא בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה. ואתה, אדוני ראש הממשלה, אתה לא חושב שזה קצת מוגזם להילחם במשפחת שליט במקום להילחם בחמאס? הרי בסך הכל, את כל העסקאות ממשלות ישראל עשו, ואתם המצאתם את זה. לא משפחת שליט, ומשפחת שליט, ואני אומר לכם כאחד שמלווה את המאבק 4 שנים, לא מדברת על שחרור מחבלים. אדוני ראש הממשלה, האם זה בושה שמשפחה מבקשת שתשיב את הבן שלה הביתה בשלום? ואתם, אני אומר לכם חברים שלי, 4 שנים נועם שליט ישב בשקט שאנחנו התפקרנו מזה שהוא יושב בשקט. כשהיום אומרים לו, אם לא תשב בשקט אתה משחק לידי החמאס. רבק, 4 שנים ישב בשקט. מה זה משחק לידי החמאס? אתם יודעים למה הוא מתכוון? מחזק את החמאס. אדוני ראש הממשלה, בחצי שנה האחרונה כל מה שעשית חיזק את החמאס. ההתנהגות שלך במשט חיזקה את החמאס. הסרת הסגר על עזה בצורה פחדנית מטורקיה חיזקה את החמאס. שחרור שישה מחבלים שנתפסו במשט עם דם על הידיים מהפחד של טורקיה חיזקה את החמאס. ואתה בא ומאשים ילד שיצא להגן עלינו, שאם נפעל בשביל לשחרר אותו, נחזק את החמאס. לכן אנחנו כאן, ואני אומר לכם תודה רבה שבאתם, כי אנחנו מכאן כבר ממשיכים לירושלים כל יום שישי. אנחנו כאן לומר, תעשה מעשה, אדוני ראש הממשלה. יש קונצנזוס בעם. תביא אותו במבצע צבאי. תביא אותו במסע ומתן. אבל אל תחליש את העם הזה. כי העם הזה טוב ממנהיגיו. והעם הזה יצא להגיד ולומר אמירה שמבטאת כמיהה. כמיהה למשהו שעבד לנו. ומה עבד לנו? מנהיגות. פשוט ולעניין, מנהיגות. בתור בן אדם מאמין,
שמחלל שבת בשביל לבוא לעשות קידוש, אני מטבל את זה תמיד בתפילות, ובזה שאני יודע שיש הרבה אנשים שלא עושים קידוש בבית. ואני מרגיש שיש לי זכות, ואמי הרבנית שאומרת, מגן, אתה מחלל שבת, אני אומר, אמא, אני עושה קידוש לאנשים שלא היו עושים קידוש. והם מצטרפים אליי כל מיני אנשים מאוד מוכשרים שרוצים לשיר, ורוצים לבטא את עצמם, ויש לנו פה את מישה, שהרים טלפון ושאל אם הוא יכול לבוא לתרום, אמרתי לו כן, אז בבקשה מישה, כך. כמה קבלות שבת אני צריך לעשות? מי ייתן שזו קבלת שבת האחרונה שאנחנו עושים למען גלעד? מי ייתן? אוהב ימים, אוהב ימים לראותו לצור לשון חמרה ושפתך מדבר מרמה שור ברסתו בקשה לו ברות והוא דבר למישה. הלכנו מחזקים. ומה אתה רוצה, מה אתה רוצה להגיד? לך קדימה. מה אתה רוצה להגיד? שגילה צריך יותר. שאול כפיים. תודה.